ויספרו לבניהם. אנחנו כאן, איך אומרים, יספרו לבניהם, ברשות אבא, ברשות הרב, שמכבד אותנו, כל המשפחה שהתכנסה. אני כולי עד התרגשות. התכנסנו כאן היום בטקס קטן ומרגש כדי להניח אבן נגב, אבן שפה, לזכר הסבא שלנו, יצחק יהודה טרביץ', השם ייקום דמו, שנלקח מכאן מבית המשפחה לפני 81 שנה. קודם כל ברצוני להודות לחנה, thank you very much, כל המשפחה, גם לאמן שלצערנו לא בא, מאחלים לו בריאות, שמניחים את האבנים האלו ברחובות אירופה מול בתיהם של יהודים שנספו, כדי שיזכרו ויזכרו. כל עובר אורח שהתכופף לקרוא את שמם, תזכרו את ארבע מילים האלה, מרים אותם לרגע לחיים. כל מישהו, אנחנו מרימים את האנשים האלה לרגע לחיים. אז אני, איך אומרים, זכינו ביחד כולן לעמוד כאן לזכר הסבא שלנו, שאנחנו יודעים שהוא עבר דרך ארוכה. אני אתן לכם קצת את קורות חייו. הסבא נולד ב-1892. ב-20/10/44 הוציאו אותו פה מהבית. נעצרו בבודפסט. לאחר חודש הם נשלחו לבוכנוולד. לאחר מספר 10 ימים הם נשלחו למחנה האכזרי, מחנה עבודה אודרוף, שנמצא, שלוחה של אודרוף שנמצא לא רחוק משם, ובשביל הראשון 45 סבא נפטר. הסיבה שהגרמנים יימח שמם רשמו אוטם שריר הלב, בשעה 03:00 לפנות. אני רוצה להגיד כמה מילים מהזיכרון האחרון שלו של סבא. כשאני מדבר ושאני יכול לגמגם ולספר לכם את הדקות האחרונות שראיתי אותו. אנחנו היינו פה בבית הזה, פתאום נכנסו הפאשיסטים והודיעו כל אחד מהגברים ניקח אותם לעבודה לשלושה ימים. היה קור קרבי בחוץ, וכל אחד שירד למטה פה בחצר מהבית, ואחרי 3 ימים הם יחזרו. כמו אבי ז"ל ירד גם כן, כמו כולם שנשארו עוד בבית, אפילו שלא היו במצב 100%, ולקחו אותם. לפני המילה האחרונה שאני זוכר אותו, אמא שלי אמרה לי, תשמע, קור קרבים, תזרוק לו מטה את הכובע החמה שיש לך בקור, שיהיה לו משהו ללבוד. וזה לא יכולתי לרדת, רק תזרוק מלמעלה את הכובע, וזה מה שראינו אחרון בחיים שלו. יותר לא שמענו ולא דיברנו עם אחרים. זה הייתה היום האחרון שראיתי אותו, ולא רק אני, כל המשפחה, מי שהיה בבית. איברי וג'ורי גם היו? גם הם היו שם, כולם חיכו למעלה, זה לראות, גם האחים שלי, מי שהיה מסכולה. אני הייתי קצת יותר מבוגר, אז אני זרקתי לו את הכובע. ואמרתי לו שנתראה, אבל מאז לא ראינו ולא שמענו מהאנשים. תודה רבה, כבוד הרב.